אהלן חברים, ערן מהסדנה על עבודות גבס. היום יצאנו פה לשטח פתוח לחלוטין, קו ראשון לים. אנחנו נמצאים בתל אביב ואנחנו הולכים, יש לנו פה מערכת של סינרים בנויים כבר די ישנים, ועוד סינר אחד פה של גבס שגם כבר היה בנמצא. אני אמור לחבר בין זה לבין זה עם גבס חוץ, חומרי מליטה לחוץ וכל השאר, ואנחנו מתחילים עכשיו, אז תישארו איתי. אוקיי חברים, עשינו את המידות, חתכנו את הפרופילים, כעת אנחנו נשתמש בפס איתום, קומפריבנד, איפה שיש לנו מגע של פרופיל עם קיר, בכל מקום אנחנו חייבים לשים את זה, במיוחד בתנאי חוץ, מונע מעבר של רעידות, ויברציות ומעבר של חום וקור לקיר הקיים, אז תקפידו על זה. אז כעת יש לנו שני ניצבים בצד הזה בגובה המתאים ושני ניצבים שיתנו לנו את המסגרת. עכשיו אני אמשוך חוט סימון מהנקודה העליונה לנקודה העליונה פה, ואחר כך נעשה את אותו דבר לנקודה התחתונה פה ונקודה התחתונה בצד השני, ונקבל את המסגרת שעליה נוכל להתקין את המסילות על גבי הקיר. אז קדימה, נתחיל באותו קו ונותנים פליק חזק, זהו. עבודה קצת יותר פשוטה. הכי חשוב, להשתמש בדיבל 8 עם שייבה, דיבל מניילון. ניתן לו כמה מכות עם הפטיש. במיוחד שאנחנו בתנאי חוץ, חשוב להקפיד על הדברים האלה. והפס איתום שלנו לא פחות חשוב. ניתן למסילה השנייה גם. יש הרבה התנגדות לבורג על הדיבל הזה, זה טוב. אז הנה מבט קצת יותר מקרוב לעיגונים. הדיבל 8 עם השייבה מאוד מאוד חשוב גם לצמצם את המרווחים. עוד מעט אני אשלים פה דיבלים כל 50 סנטימטר, חייבים להבין, הדבר הזה נמצא בחוץ, מתחת לכיפת השמיים, קו ראשון לים, סופות, רוחות, מים, מכל הבא ליד יהיה פה. אז יש עוד הרבה שכבות שאני ילביש פה, אבל תקפידו על העיגונים ועל החיזוקים. התחלתי להכניס רגליים, אבל לפני שאני מכניס אותם, אתם רואים מה אני עושה? אני חותך, פותח חלון שאני אוכל להכניס שם לוח גבס בהמשך,
ומיד אתם תבינו למה. אבל חשוב שתראו את זה מקרוב עכשיו, לראות, להקפיד כל הזמן שהפרופילים שאתם מניחים, שהם לא עוברים את הקו של החוט. שלא יהיה לכם מצב של בליטה. משתמש בג'אבקה, יש לנו את הטורפדו כאן, נבקש עוד טיפה פנימה וזהו. עוד מעט נחזק את הכל שיפסיק ככה לזוז לנו. אז גם פה נעשה לנו את ההשלמה, ניקח את החיתוך של המכונה, בוא נראה, אני לא בטוח אפילו בעצמי, זה של המכונה, ונשים אותו על החיבור החשוב יותר, זה בין שתי הפרופילים. מה זה חוץ חוץ? מהחלק העליון החיצוני עד החלק החיצוני התחתון. מורידים כמה מילימטרים בשביל שלא נבלוט. הוא אומר לי 26 אחרי הפחתות. ולוקחים מתוך הפרופיל עד לקצה של המסילה פה. זאת אומרת, לא להגיע פה החוצה, אלא אנחנו נתנגש בפרופיל מפה. הוא רוצה 31. אני מקווה שאני לא מסתיר, שימו לב מה שאני עושה. הבנתם את כל הרעיון? זה הרעיון של החיזוק. יש לנו גם את החתיכה השנייה, אותו פרינציפ בדיוק, אנחנו מכניסים אותו לתוך הגאפ. יופי. החלק העליון ביחס לחוט, מה שמקל עלינו את המשימה, והחלק התחתון, מטר, ג'אבקה, יש לנו מידה אחידה. אין לנו הרבה להזיז כי זה כבר די מחוזק.
הגבס הזה שאנחנו עושים פה הוא לחיזוק, זה גבס מאוד חזק, הלוח עצמו, זה לוח של מקלחות ומשתמשים בו גם ללוח דריכה בחלק מהמקרים, מחוזק מאוד, הוא נסתר לנו מהעין, הוא נמצא בתוך היחידה עצמה, אז אתם לא צריכים להשקיע בו איזה עבודה מיוחדת או פינות או גרדים וכן הלאה. סיימנו את זה, אנחנו נשלים פחפחים בחלק התחתון, נשלים ברגים בקיצור, שכל אחד יראה איפה שחסר לו, ושיעשו את ההשלמות לפני שאנחנו מתחילים לסגור גבס. נצטער על היום של הרוחות, מקווה שעם הרוח הזאת אתם מצליחים לשמוע, אבל אתם רואים היטב ששני החציצות האלה מחזקות לנו את כל האלמנט, במיוחד סינרים שהם ארוכים, זה דבר נכון לעשות, וסינרים שיעמדו בתנאים קשים של רוחות, אנחנו מחזקים אותם עוד יותר, וזה דבר נכון לעשות. אז עכשיו אנחנו נמשיך לפזר ניצבים, נחזק אותם, נבריג אותם ונחתוך לוחות ונסגור, אז קדימה לעבודה. החלטתי להוסיף חיזוק נוסף בקצה השני, הקצה הזה מחוזק לי מאוד, הקצה השני עכשיו גם מאוד מאוד מחוזק, גם האמצע, אנחנו הולכים לסגור גבס, שאני אומר, שיהיה לנו בהצלחה. אנחנו נתחיל לסגור גבס, תקפידו לסגור עם לוחות שמתאימים לתנאי חוץ קשים ולא סתם כל מיני לוחות שאתם רוצים למרוח עליהם את החומרים ואתם מאמינים שזה ימנע את החדירה, לא לחסוך בעניין הזה, לקנות את הטוב ביותר, נקודה. אני אשים לכם אחר כך במלל שבסרטון את החומרים, מי של מי, מאיפה לקנות. מתחילים להבריג. עוד דבר אחד, גם כן לפני שאתם מתחילים להבריג, תסמנו את מרכז הניצבים עם קו קטן של עיפרון באמצע שלהם, שנדע איפה הם, למרות שאפשר לראות אותם גם מלמטה, אבל זה מאוד מאוד נוח. סיימנו את הסינר ואנחנו ניגש עכשיו למלאכת הפינות, שפכטל. אני אמשיך לדבר, אני אמשיך להסביר. יש לנו כאן שני שפכטלים שאני אערב אותם, אחד על התפרים, חיבורים, שפכטל כחול, גמיש, ואחר כך אני אשתמש בשפכטל חוץ על הכל, על הפינות ועל הכל. אז תנסו לעקוב, אנחנו ממשיכים.